אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל היה תחרות קאברים כזה, יוסלס. אז אנחנו ניצחנו. ועכשיו אנחנו נראה לכם למה. עוד רגע נראה לכם למה. ונשאר לנו עוד קצת מרץ', קצת חולצות, קצת תיקים ותקליט חדש. Two men קוראים לו שני גברים. והשיר הזה הוא לא ממנו. השיר הזה הוא מאיפי שמדבר על לפרק את הגיטרה. המקום הזה קיים, אבל כדאי שתהיו מודעים, ויש הופעות מחר, דף צ'ונקינג ובשיט קרייזיז והטורבאז ומרק חרירה, ושבוע הבא אנחנו שם עם ספיד, ואם אפשר קצת ריברב על השירה זה ימדים, תודה שרמק ונאותיני. Take it!
I'm sorry.
איי.די, אני לפחות לא הייתי פה. אף אחד לא פה. אלי רגע, כל אחד היה. ואם אפשר מים זה יהיה אחלה, או אם מצאתם את המים שלי ושמתם קצת אמדי בפנים, זה אחלה. אני באתי לחגוג, לא אני, בקושי עיקר. אמא של קרישר פה, להחמיא לו. היי אמא, תודה שדפק לי את החיים. I'm gonna make you mine.
שהוא לא מוריס... גם אם מקנה, מה הייתה? זה היה...